באופן מסורתי, מאז בעצם תוכנית גדס בתחילת שנות ה-30, כל אזור הדרום היה מוגדר כאזור תעסוקה. למשל, כל האזור החקלאי שהיה פעם דרום תל אביב או מבואות יפו, מה שהיה פעם הפרדסים, ארץ הפרדסים של ג'פה, בעצם כל זה הפך בבת אחת אחרי שיפו סופחה לתל אביב בתום מלחמת העצמאות. כל האזור הזה הפך בבת אחת מאזור חקלאי לאזור של תעשייה. ולמעשה הפך מהאזור הכי ירוק ויפה באזור תל אביב לאזור הכי מזוהם והכי מתועס בכל המרכז. אני שרון רוטברד, אני ארכיטקט, אני מוציא לאור וסופר, ואני מלמד במחלקה לארכיטקטורה באקדמיה בצלאל בירושלים. אני גר כאן מזה 11 שנים, פה בשכונת שפירא, בית שבניתי לבד. וזהו, וכאן אני חי ואני פועל. צריך להבין קודם כל שתל אביב קמה מתוך הקונפליקט שלה. היא נולדה מתוך יפו, והיא נולדה והתעצבה תוך כדי וכתוצאה וביחס לקונפליקט שהיה לה עם יפו. אם בימים הראשונים של ההתיישבות היהודית כאן בארץ, עולה חדש או מהגר, איך שלא נקרא לו, שהיה מגיע לארץ, בדרך כלל הוא היה מגיע בדרך הים, הוא היה יורד, הספינה הייתה הוגנת מחוץ לנמל ביפו, הוא היה יורד בסירה לתוך הנמל של יפו, ומאותו רגע בעצם הוא היה בתוך העיר. בימים הראשונים, מבחינה של המסה של היהודים שהגיעו, זה עוד לא היה נושא שממש הטריד. אבל כמובן שמהרגע שהארץ נכבשה על ידי האנגלים בסוף מלחמת העולם הראשונה, התחילו להגיע הנה הרבה הרבה מהגרים יהודים, בעיקר ממזרח אירופה, מרוסיה ומאוחר יותר מפולין. באיזשהו רגע העניינים הגיעו לכדי פיצוץ, והרגע הזה הוא היה 1 במאי 1921, אני אומר, קטטת רחוב ביפו בין שתי קבוצות שמפגינים יהודים, התפתח פוגרום שביצעו ערביי יפו ביהודים שהיו בעיר. בעצם מאותו רגע יהודים שהגיעו לארץ והגיעו מטבע הדברים ליפו, עשו כל מה שהם יכולים בשביל לעזוב כמה שיותר מהר את יפו ולעבור לתל אביב, וזה הרגע שבו תל אביב התחילה להתפתח. והתחילה להתפתח בעיקר צפונה, באיזה מין מעקף של שכונת מנשיה, שחציצה בין תל אביב הקטנה ההיסטורית ובין הים. ואפשר לומר שבעצם מתחילת שנות ה-20 מתחילה להיווצר איזה מין משוואה, שככל שיש לך אמצעים כלכליים, ככה אתה מוצא את עצמך יותר רחוק מיפו. זאת משוואה שהיא בהרבה מובנים קיימת עד היום, כששכונות דרומיות שיותר קרובות ליפו באופן היסטורי היו שייכות ליפו הן שכונות עניות, ושכונות צפוניות הן שכונות עשירות. כמובן שהיו לזה כל מיני תהליכים מקבילים, היסטוריים, מבחינה תכנונית. אני לא בדיוק אכנס לזה, אבל אולי כדאי להתעכב רק על העובדה שכשתכננו, כשתל אביב קיבלה את התוכנית המודרנית שלה, את תוכנית גדס, ואישרה אותה בתור תוכנית סטטוטורית, התוכנית אפשרה כל מיני שימושים
מסוימים בתל אביב, קרי בעיקר מגורים וקצת מסחר בצורה יחסית מתונה, וכל מיני שימושים שהיו אסורים באזור של תוכנית גדס, כמו תעשייה ומלאכה וכן הלאה, מטבע הדברים נשארו או בשכונות הדרומיות או בשכונות שהיו שכונות יהודיות שהיו שייכות ליפו, אבל היו בזיקה עם השכונות היהודיות של תל אביב. אז ככה שנוצרה איזושהי הפרדה ואיזשהו גבול מסוים בין הצפון ובין הדרום, שהבסיס שלו זה הגבול שהבריטים סרטטו בין תל אביב ובין יפו, אבל יש לו המון מגבילות אחרות שהן קיימות עד היום, החל מחלוקה של תל אביב לרבעים או לאזורי חנייה, או החלוקה של תל אביב למשל לשני מרחבי משטרה, מרחב יפתח ומרחב ירקון. הגבולות למשל בין שני המרחבים האלה הם בדיוק הגבולות בין מה שאני קורא העיר הלבנה והעיר השחורה, או בין יפו ההיסטורית ותל אביב ההיסטורית עד 48, והגבולות האלה הם גם מייצגים כמובן איזשהו סוג של הפרדה שאפשר לקרוא לה גם הפרדה אתנית מסוימת. זאת אומרת, ככל שאנחנו עולים צפונה לרבעים המרכזיים והצפוניים של תל אביב, התמונה, האוכלוסייה נהיית יותר ויותר הומוגנית, וככל שאנחנו נמצאים באזורים הדרומיים, האוכלוסייה יותר הטרוגניות. ההטרוגניות הזאת היא דבר שקיים כאן למיטב ידיעתי משנות ה-20, כשבשכונת נווה שאנן, שהייתה דווקא שכונה שקמה בצורה מסודרת ואידיאולוגית עם אגודה שיתופית, עם איזשהו חזון לאיזה מין התיישבות חצי עירונית, חצי כפרית, עם משקי עזר לכל חבר בהתיישבות הזאת. אבל גם אז ההתיישבות הזאת הייתה מורכבת מאנשים מכל מיני שכבות ומכל מיני מוצאים. ואותו דבר, אולי בצורה קצת אחרת, יותר ספונטנית, פחות מאורגנת, גם בשכונות אחרות שקמו בדרום, כמו השכונות שהפכו להיות שכונת שפירה ושכונת בית עובד ושכונת גבעת משה א' וגבעת משה ב' ועוד הרבה שכונות אחרות. אבל בשני המקרים, כבר בשנות ה-20 וה-30, אפשר היה לראות שיש כאן אוכלוסייה מאוד מורבת. בתקופה היא מדובר היה במהגרים יהודים, חלקם ממזרח אירופה, חלקם מדרום מזרח אירופה, מהבלקנים, אוכלוסיות ספרדיות מבולגריה או מסלוניקי או מטורקיה, גם אוכלוסיות ספרדיות מבוכרה שכבר התחילו להגיע הנה בשנות ה-30. ביחס לנווה שאנן אולי כדאי בכל זאת לומר משהו, שמלכתחילה נווה שאנן היא תפסה את עצמה דווקא כאיזשהו סוג של התיישבות יהודית, אני אומר עם איזושהי עירנות אידיאולוגית שאולי לא פחותה משום התיישבות אחרת שנעשתה בספר, אם אני חושב על מקומות כמו נעלה למשל. אם מסתכלים במפה, אז למשל אפשר לראות ששכונת נווה שאנן במקור היא תוכננה בצורה של מנורה, כשהשמש הוא רחוב לוינסקי, והרחובות הקטנים שמגיעים ללא רחוב לוינסקי הם בעצם משמשים כקנים של המנורה הזאת. למרבה הצער, בגלל הסיטואציה הגבולית בין תל אביב ובין יפו, עדיין נשארו בתוך השכונה, בתוך הסכמה הזאת של המנורה, עדיין נשארו כל מיני מגרשים שהיו בבעלות ערבית והיו פרדסים. אז אפשר בכלל לתאר את כל הסיטואציה של השכונות בדרום כבאמת איזה מין סוג של גלקסיה שמורכבת מכל מיני שכונות, שביניהם יש
פרדסים, והיחסים, אני אומר, בין השכונות האלה ובין הפרדסים, או מי שעבד בפרדסים, היו להם עליות ומורדות, כמובן בהתאם לסיטואציה הפוליטית. עכשיו, לפחות מבחינה של הנוף שהיה כאן, אז כמובן מדובר באחד הנופים היפים בארץ, יש לזה הרבה עדויות בציורים של נחום גוטמן, של ראובן רובין, אפשר לקרוא על זה גם בטקסטים של ברנר, למשל, על טיולים כאן בפרדסים באזור, אז היו פרדסים ובתי באר ומערכות השקיה עם תעלות, עם בריכות, עם טנקים כאלה. ואני אגיד, כל ההוויה פה באזורים האלה בדרך כלל הייתה קשורה לנושאים האלה. אז למשל, כשכתבנו את ההיסטוריה של שכונת שפירא, אז דווקא מצאנו לא מעט סיפורי ילדות שבהם האנשים מספרים על זה, איך שהם היו הולכים להתרחץ בבריכות של הערבים. אבל גם, מצאנו גם סיפורי ילדות אחרים שבהם הם מספרים איך הם זורקים אבנים על האוטובוסים שנוסעים ליפו. וכן הלאה. אז כמובן שהיו כאן כל מיני עליות ומורדות שקשורות בעיקר לסיטואציה הפוליטית, שלפעמים הייתה סיטואציה מקומית, אם מדובר בהתנגשויות בין יהודים וערבים, לפעמים מדובר היה גם בסיטואציה הפוליטית הבינלאומית, מכיוון שכשלמשל היו מלחמות עולם, מלחמת העולם הראשונה או מלחמת העולם השנייה, והשייט בים התיכון לא היה בטוח, כל הייצוא של התפוזים מיפו היה נעצר, ובמקרים כאלה היו פרדסים שהיו מוזנחים במשך עונות שלמות, ובמצב כזה הם גם מן הסתם היו מועמדות לאיזשהו סוג של טרנזקציה. בדרך כלל כשהיה מוזנח פרדס, זה היה הופך אותו למועמד למכירה ולהפיכה של בדרך כלל של שכונה יהודית חדשה, וזה בדרך כלל מה שקרה באזור. אולי אני אמשיך. בשנות ה-30, 36, 39 היה מה שנקרא המרד הערבי הגדול, או מה שנקרא בתוך היישוב היהודי המאורעות של 36, 39, ובאותו רגע כמדיניות, תל אביב החליטה להיות כמה שפחות תלויה ביפו. זה כלל כל מיני מתקנים של תשתית שהעירייה החילה, או היישוב היהודי בכללותו התחיל להקים בתל אביב, בין אם בשווקים כמו שוק התקווה ושוק הכרמל, נמל בצפון תל אביב, במטרה אולי לנסות להתחרות בנמל של יפו, לפחות לא להיות תלויים בו, תחנת כוח ברידינג, ובין השאר במסגרת ההיערכויות האלה גם תחנת אוטובוסים גדולה שקמה בשטח של נווה שאנן. תחנת האוטובוסים הראשונה, התחנה המרכזית הראשונה, בעצם הפכה לגמרי, או שינתה לגמרי את האופי של השכונה הזאת, הפכה אותה משכונה כפרית לשכונה שהיא מאוד עירונית, ולאזור, אני אומר, של תנועה, אני אגיד בקנה מידה כלל ארצי, זאת אומרת, אם זאת הייתה תחנה מרכזית של אגד, של כל הקווים הכלל ארציים הגיעו לתחנה הזאת, ושם אפשר היה גם, משם יצאו גם רוב הקווים הפנים עירוניים, אז מדובר בשינוי עצום ממקום שאמור להיות מקום כפרי, חקלאי, פחות או יותר. עכשיו, במובנים מסוימים, גם כשבסופו של דבר קמה התחנה המרכזית השנייה, גם התחנה הזאת היא קמה על רקע של התוצאות של מלחמת העצמאות. כלומר, התחנה הזאת קמה בתוך שטח שהיה שייך ליפו ועבר בתוך שכונת נווה שאנן, ובעצם גם היום כשאנחנו משווים את הצילום אוויר, צילומי האוויר של התחנה המרכזית החדשה עם
עם המפות הישנות של תל אביב, אז אנחנו יכולים לראות שהקו החזית או המעטפת של הבניין של תחנה מרכזית החדשה בעצם עוברים בדיוק על הגבול של החלקה של או בעצם על הגבול שהיה בין תל אביב ובין יפו שעבר בתוך השכונה. אז אני אומר, בין שתי התחנות האלה לשכונה כשכונה לא היה הרבה סיכוי, ואפשר לומר שבעצם מתחילת שנות ה-40 השכונה הזאת התחילה להידרדר. אולי כדאי גם לזכור שבשביל הכרונולוגיה, הפרויקט של התחנה המרכזית החדשה, התחנה המרכזית הישנה נחנכה ב-42, הפרויקט של התחנה המרכזית החדשה התחיל ב-67 ונשאר תקוע נדמה לי עד 94 או משהו כזה. במשך כל התקופה הזאת מדובר היה עדיין, מדובר היה בשלד בטון עצום שהיה תקוע כאן בתוך השכונה ולא בדיוק קרה איתו כלום. אז ככה שבאמת אי אפשר באמת היה לחשוב, באמת מרגע מסוים, אי אפשר היה לחשוב על, כמובן לא על חיים כפריים או חקלאים כאן, אבל בטח ובטח שלא על חיים עירוניים, אני אגיד, פחות או יותר נורמליים. האזור הזה התקבע בתור אזור עם כל מיני שימושים, אני אגיד, שהיו מותרים כמובן לפי התוכניות, אבל שימושים מעורבים של תעשייה ומלאכה ומסחר, זאת אומרת שבעצם אפשר היה לעשות כאן הכל, גם בתוך דירות מגורים, וזה דבר שאנחנו רואים אותו בכל הדרום, זאת אומרת שאנחנו יכולים למצוא מתפרות בתוך דירות מגורים או מרפדות. אפשר למצוא במקום של חנויות, אפשר למצוא גראז'ים או חשמלי רכב או מתקני פנצ'רים. זאת אומרת, התחילו להיווצר כאן כל מיני שימושים שאני אומר במרכז תל אביב לא ממש מאפשרים אותם. וכמובן, התחילה לרדת קרנו של הרחוב הזה, של האזור הזה, של השכונה הזאת, אז גם הרמה של הפיקוח של העירייה הלך וירד. כתוצאה מכך, כל מיני מגמות שהתחילו כאן בשנות ה-20 המשיכו והקצינו, ובעצם האזור הזה קולט בכל פעם שיש כאן כל מיני אוכלוסיות שמתחלפות או שמגיעות הנה באופן שהוא פחות או יותר זמני, אז הן מגיעות לכאן, הן לא מגיעות לשכונות הצפוניות של תל אביב. מבחינה הזאת אפשר לומר שבתקופה שנניח עובדים פלסטינים יכלו לשהות ולעבוד באזור תל אביב, אז איפה שהם היו ישנים זה היה פה. זה היה בשכונת שפירה, זה היה בשכונת נווה שאנן, אולי בחלקים מסוימים של שכונת פלורנטין. ברגע שמאמצע שנות ה-90, כשהתחילו הפיגועים והתחילו להיות סגרים, והתחילו להגיע במקום זה עובדים זרים, אז העובדים הזרים שהגיעו הנה והתחילו להסתובב כאן. ואחרי זה התחילו להגיע גם פליטים מאפריקה בשנות ה-2000. אז מבחינה זאת, האזור הזה תמיד קלט הרבה אוכלוסיות. ואני אגיד, המתחים שקיימים כאן, אם קיימים כאן מתחים בין אוכלוסיות, אז הם בדרך כלל, אני אגיד, התמונה היא מורכבת. זאת אומרת שיש בהחלט, אני אגיד, סקטורים שפועלים בתוך השכונות בצורה פחות או יותר מאורגנת. בדרך כלל זה סקטורים שקשורים לדת. אני מדבר כאן על יהודים, זאת אומרת, או אוכלוסייה מסורתית שבדרך כלל מתארגנת מסביב למוקדים הפוליטיים של ש"ס. או אוכלוסייה דתית-לאומית
שבדרך כלל, אני אומר, הגרעינים שלה הם יותר גופים שקצת הגיעו מבחוץ, כלומר גרעינים תורניים שהתנחלו פה בשכונות. אבל מעבר לזה אני חושב שיש גם הרבה כוחות והרבה זרמים אחרים, ואני חושב שזה באמת איכשהו משתנה משכונה לשכונה, גם בגלל הרכב האישי, גם הרכב השכונתי, הרכב של האוכלוסייה, וגם אני אגיד אולי זה קשור לכל מיני מסורות. אני חושב שברמה של חיי היומיום, עד כמה שאני מכיר, יש כאן דווקא דרגה די גבוהה של סולידריות בין התושבים, והדרגה הזו, והסולידריות אני חושב היא בדרך כלל נשמרת ככל שיש, אני אגיד, מצב שבו אין איזשהו מיעוט דומיננטי יותר מדי. זאת אומרת, ברגע שיש מיעוט מסוים ששואף לאיזושהי דומיננטיות, אז מתחילות בדרך כלל הבעיות. כמובן, הדומיננטיות הם מגיעים מהר מאוד לאקסקלוסיביות, ואנחנו כן והם לא, וכן הלאה. מההיכרות האישית שלי, אני כמובן לא מכיר את כל הסטטיסטיקות המעודכנות. יש כאן כמובן בעיות חברתיות עצומות. בדרום יש כאן בעיות של עוני, וזה מקיף אוכלוסיות רבות. כמובן, בדרך כלל האוכלוסיות הפחות עמידות זה הפליטים, ואחרי זה עולים עובדים זרים, ואחרי זה עולים חדשים, וזאת אומרת, כל באמת המעמדות שנוצרים כאן בארץ. יש בעיות של פשע ושל זנות. אני חושב אבל שהם, במקרה הזה, זה בדרך כלל רוב, אני אגיד, האוכלוסיות שקשורות לדברים האלה, זה לא פליטים וגם לא עובדים זרים. בדרך כלל זה קבוצות יותר ותיקות, אני רואה הרבה עולים מחבר המדינות, וגם זאת אומרת, מן הסתם, כל מה שקשור לתעשייה של הזנות, שבדרך כלל זה סוג כזה או אחר של סחר באדם ממזרח אירופה. אני לא רואה כאן אפריקאים שהם למשל מתעסקים בדברים האלה. אז ככה אני חושב שחלק, זאת אומרת, אני שמעתי לפני שבועיים היה את הדיון בכנסת על חוק המסתננים החדש. עקבתי אחרי כל הדיון ושמעתי את הטענות. השכונה שלנו, שכונה שם שפירה, במקרה הזה עלתה בדיון כמה וכמה פעמים. זה היה באמת משונה לשמוע אותם מדברים ככה בשמנו. אני חושב שזה פשוט, זה גובל בעלי אדם, כי אני מסתובב כאן עם הכלבות שלי בערך ברוב שעות היממה. אני לפעמים מוציא אותם גם בשתיים ובשלוש בלילה לסיבובים, אז אני באמת מכיר את השכונה ככה באמת בכל שעות היממה. זה מקום שהוא בטוח לגמרי. אני אומר שמיכאל בן ארי בכנסת הוא טען שגונבים כביסה ודברים כאלה. אני יודע, יש אנשים פה ברחוב שתולים כביסה ברחוב בשכונת שפירה, אם תלך שם על כיוון התחנה המרכזית, בטח היום זה יום שמש, אתה בטח תמצא אנשים תולים כביסה ברחוב. באמת לא נראה לי שיש בעיות כאלה.